חדר אוכל זה הלב. זה מוטו שחוזר, מוטיב שחוזר בשיחות שלנו תמיד. חדר האוכל זה מקום של אנשים, של לפגוש אנשים, להיפגש איתם, להיות איתם, לדבר איתם. ואנשים, מן הסתם אני מאוד אוהבת את התקשורת עם אנשים, את המגע עם אנשים, זה מאוד חשוב לי ומעניין אותי. אני חושבת שזאת אחת הסיבות שאני גם כאן, בקיבוץ שכזה. חדר אוכל זה מקום מאוד חשוב בשבילי. אני אמנם מוכרת כחברה שלא מגיעה הרבה לחדר אוכל, ויש אנשים שמרימים גבה שרואים אותי. אבל אני מגיעה, וכשאני מגיעה, אני נהנית לשבת עם חברים. הוא חשוב לי מאוד כמקום מרכזי בקיבוץ, ואני אמשיך להגיע לחדר אוכל. אני תמיד אומר, החדר אוכל מבחינתי זה הלב של הקיבוץ. גם אם על האוכל אפשר להתווכח, על הרמה שלו, ואני יודע שזה דיון שחוזרים עליו, בסוף, אני זוכר מגיל קטן, מכיתה א', כל יום נפגשים בחדר אוכל החברים, מכינים סנדוויצ'ים, הולכים לבית ספר, חוזרים, אוכלים צהריים בחדר אוכל. זה מין נקודת מפגש, מין נקודה, אני יודע, הרבה אספות קורות בחדר אוכל. זה כמו הלב הפועם של הקיבוץ, שם קורות ההחלטות, שם קורים הדיונים. והיום, בשנת 2023, קיבוץ קטורה הוא מהקיבוצים היחידים בישראל, שבהם עדיין מוגשות לאנשי הקיבוץ 3 ארוחות ביום. ומה בעתיד? אני מקווה שזה יהיה בדיוק כמו היום, עם שטיפת כלים קצת יותר יעיל. אולי יותר מלא אנשים, ומקום חי ופעיל.